אנשים, מה קורה לצ'ופר? אני מיכל, והיום אני עם אחותי סיוון. היי. חשבתי שיהיה מגניב לעשות לכם סקירת קופסת ביוטי בוקס של חודש אוגוסט 2015 איתה, כי אם אתם זוכרים, היה פעם סרטון שעשינו איתה עם גלוסי בוקס, שהייתה בת 13, והיום את בת 15. אני אשים לכם את הקישור למטה, שהיא עשתה את הסקירה בעצמה לבד. אל תראו, סתם. היא הייתה ממש קטנה. היא מכוערת. קטנה, זה לא מזמן, אבל השתנתה והתבגרה, תראו. כן. בקיצור, בוא נתחיל. בקיצור, זה העיצוב שלה, פה יש את הזה, פה רשום ביוטי בוקס. זה עיצוב ממש יפה. אני אהבתי. אז כן, בואו נפתח. תחזיקי. נעשה כזה שפעם ראשונה הם באמת יראו איזה מפתח, וואו, מה זה? מה זה? יצא להם ה... לא, זה... מה זה? קופסה, חלק מהקופסה. כן, טוב, מגניב. ובואו נפתח. וואי, פעם הם קשרו את זה ממש חזק. מה זה? איך זה קפטי? רגע, לא, הם קשרו את זה. איזה טוב. הם קשרו את זה לא טוב הפעם, זה כאילו חזק. צלע שלי להם נעשה, מספריים. אני רוצה את הכרטיסייה. יש פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 מוצרים. ופשוט, כן, אני מקווה ש... נוציא את זה ככה, הנה. טוב, וואו, זה... וואי, תראי, מוצרים ממש שווים. כאילו... בוא נתחיל, אני מתרגשת. טוב, דבר ראשון, יש לי את זה כבר, ואני חולה על זה. יש לי את זה בגרסה הגדולה, זה ממש מדהים שהם הביאו לנו את זה. עכשיו יש לי שתיים. השתמשת בזה כבר? בכזה? זה מי פנים מיסלרים, זה מסיר איפור. זה של גרניה. זה ממש טוב, אני אוהבת אותו. פה זה 125 מיל, זה מגניב, אפשר לזרוק אותו ככה על התיק לנסיעות או משהו? כן. קיצר. טוב, מה שיש לך להגיד? קיצר, אהבתי! לא, כאילו, יצא להשתמש בזה, וזה טוב, זה נמצא ממש טוב לדעתם. כן, גם לדעתי. טוב, אז בגרסה המלאה של זה, שזה 400 מיל, זה עולה 70 שקל, אבל תמיד יש מבצעים, אני נגיד קניתי את זה ב-35, 30. בסופר פארם. כן. סבבה. והדבר הבא, זה מסופטאץ', זה נראה כמו אולם, אבל זה בעצם... איישלו, זה צללית, 24/7, זה מספר 906. בואו נראה מה כתוב על זה. זה בגודל מלא, כן, וזה עולה 99 שקלים. בעצם, זה אומרים שזה קרמי, בואו נפתח את זה פשוט. טוב, אז זה בצבע, איזה צבע זה? חום סגול כזה. כן, אפור, נוצץ, זה נורא יש לזה שימר. זה בעצם הצבע שלו. זה נעים. כן, זה קרמי, זה ממש... זה גם... וואי! זה גם מתערבב כמו צללית רגילה. זה כאילו קרמי, אבל זה כמו צללית רגילה, ואפשר לטשטש אותו. מגניב, אהבתי. מעניין אם הוא יחזיק מעמד. תנסי, מתישהו. כן. וכמובן שכל המוצרים פה הם גם של סיסו, שאנחנו חולקות מוצרים ככה. אם את רוצה, את יכולה לקחת את זה. טוב, הדבר הבא שאני רואה פה... זה Take Care of Your Nails, זה בעצם התיק הזה של לקה, אבל לא הבנתי עם מה זה בא. זה נראה לי בא עם הלק. כן, זה בא עם הלק, נכון. צודקת. הנה, זה הלק של לקה בצבע ורוד. בואו נראה מה כתוב. כתוב שזה גודל נסיעות. טוב, זה בגודל של נרתיק, וזה בעצם עולה 10 שקלים. זה ורוד פוקסיה. סוג של, כן. סגול חזק כזה, זה... כן, סגול חציף כזה, לא יודעת איך זה מתקבל במצלמה בכלל, במצלמה זה נראה קצת... זוהר כזה. כן, זוהר ורוד, אבל זה לא... בקיצור... סגול יפה, בקיצור. כן. אז הדבר הבא, הנה עוד משהו מלקה, לקה מככבים. מגניב! את יודעת מה זה? מסירי פה. לא. מסירי לק? כן, בדיוק. זה 32 מגבונים של מסיר לק ללא אציטון בריח ענבים. מגניב, וגם זה בגודל מלא, וזה עולה 15 שקלים, 15 שקלים, כן. מגניב יהיה לנסות את זה. רוצה להציג את הדבר הבא? מה הדבר הבא? יש כאן עוד משהו. כן, מה זה? הנה זה, זה אלין ביאנקו. זה סלום לשיער. נכון. כתוב. של אלין ביאנקו, ואין לי מושג מה זה סרום לשיער.
זה בעצם מראה חלק ובריא, זה מה שזה עושה, זה מעשיר את השיער, מונע קצוות מפוצלים, קראתי. אה, יפה, זה רק לקרוא אלא. וזה עולה 39 שקלים, וזה 15, לא, זה לא 15 מיל, אבל זה... המוצר הגדול, זה... לא, כתובל שזה 15 מיל. אה, נכון, כי זה קטן. וואי, יצאתי מטומטמת אחת. זה 15 מיל. עזבו, סליחה. מיליליטר. מה, הדבר הקטן הזה 39 שקל. לא נראה לי הגיוני, זה ממש דבילי. טוב. בקיצר, אולי זה שווה את זה, אולי זה לא שווה את זה. כן, נבדוק את זה כבר. והדבר... האחרון בעצם? את זה את בטוח מכירה. ומיטל בוסם! אבל איזה בוסם? ויבה לג'וסי! ג'וסי קוטור. ויבה לג'וס. וואי, אני מתה על הבוסם הזה, תמיד כשאני הולכת לסופר פארם, אני תמיד שמה את הבוסם הזה, אני לוקחת אותו, משפריצה על עצמי, כי זה אחד הבסמים הכי... הכי רגע? הכי... רגע. מתוקים? מתוקתקים. כן, מתוקים כאלה. רגע, חייבים להציל את זה. וואי, זה לא מתוק, אבל... זה, וואי, כן, זה מתוק, מעורבב עם ריח... רגע, שזה הכתוב. רגע, איך אני אסביר? בא לניחוח פרחוני עם נגיעות ענבר, נגיעות קרמל וואניל. הנה, רואים? זה ככה נורבב. הנה, אני יכולה לריח את זה, וואי. מוצר הבא זה זה. מה את חושבת על זה? זה יפה, זה לבן. אני אהבתי. כן, גם אני. אני חושבת שזה מאוד יכול להתאים, לשים כזה סיכה ולשים את זה בשיער. תוספת שיער. כן. טוב, אז... מקוות שנהנתם מהסרטון. כן! טוב, שיהיה לכם יום... מקסים! נפלא! זה מה שהיא לא אומרת. ביי, אוש!